והנה הקליפ של עדי, רותם, עמית, זיו, נועה ורינת. האמת ששניהם מצוינים, ככה קשה לבחור ולצפות. והיו עוד מאוד, באמת, מאוד קליפים מרגשים ויפים. טוב, אתם יודעים שיש המון מעריצים גם בעמדת השטיח האדום שלנו עם הרבה הפתעות. אז קובי, מה קורה שם אצלך, חוץ מהרעש הגדול? כן, המרחק פה מתמלא